טוב, תודה שהצטרפתם. אני רוצה לדבר איתכם היום קצת במסגרת הקורס שלנו, במסגרת התוכנית, זו פעם ראשונה שאנחנו מדברים, אז אני רוצה קצת לדבר איתכם על השימוש של דאטה, ביג דאטה וגנומיקה, גם בחקר המחלות וגם בפיתוח התרופות. ואני רוצה להתחיל מלספר לכם על פרויקט של חיפוש תרופה לסרטן, שבטח שמעתם כבר אלף פעם על פרויקטים לפיתוח תרופה לסרטן, אבל הפרויקט הזה שאני רוצה לספר לכם עליו, הוא פרויקט שמייצג אולי סוג של מהפכה שמתחוללת בעולם הרפואה ובעולם פיתוח התרופות בשנים האחרונות, והוא מאוד מאוד יוצא דופן. למה הוא יוצא דופן? בגלל שהפרויקט הזה הוא פרויקט שניסה תרופה מסוימת כתרופה נגד סרטן, בלי לעשות כמה מהשלבים שלימדו אותנו, שהם השלבים הבסיסיים ההכרחיים ביותר בפיתוח תרופות. לא הייתה שם היפותזה, לא היה שם זיהוי של מטרה. אתם יודעים שפיתוח תרופות מתחיל מזיהוי המטרה, מאותו חלבון שאותו אנחנו רוצים לתקוף עם התרופה. לא היה, לא היפותזה, לא מטרה. לא היה תכנון של התרופה, לא הייתה בדיקה של התרופה בחיות, לא הייתה בדיקה של התרופה במעבדה, ובכל זאת, הניסוי הזה הוא ניסוי שהוביל לתוצאות שהיום יש רופאים, לא הרבה, אבל יש כבר רופאים שעל סמך התוצאות האלה משנים את הדרך שבה הם מטפלים בחולים שלהם ומשתמשים בתרופה הזאת. הניסוי הזה, המהלך הזה, היה מהלך שהתבסס כולו על דאטה. בואו אני אספר לכם איך הוא עבד. הוא התחיל מקבוצה של חוקרים, חלקם פה אצלנו בבר אילן, חלקם חוקרים במרפאות אחרות, גם בארץ וגם בחול, שחשבו על הרעיון הבא. הם אמרו, בואו ניקח תיקים רפואיים של חולים, של הרבה הרבה מאוד חולים, ונחפור בהם. ומה נחפש בחפירה הזאת? בחפירה הזאת אנחנו נחפש מולקולות שהן תרופות, שאנשים לוקחים לא כנגד סרטן. ואנחנו נסתכל על כמות אדירה של נתונים. נניח אולי איזושהי תרופה נגד פטריות ברגליים, או איזושהי תרופה נגד צרבת, שלוקחים אותה גם חולי סרטן, וגם אנשים שאינם חולי סרטן, ונסתכל האם חולי סרטן שלוקחים את התרופה הזאת, מצבם הרפואי מבחינת הסרטן, יותר טוב מחולי סרטן שלא לוקחים את התרופה הזאת. בעצם הרעיון פה הוא לכרות בתוך התיקים הרפואיים של החולים ולעשות ניסוי קליני ללא ניסוי קליני. באמת אנחנו אספנו דאטה מעשרות אלפי חולי סרטן, את התיקים הרפואיים שלהם מקופת חולים, כולל גם את כל המרשמים שהם קיבלו, ומה שנחמד בקופת חולים, שאנחנו גם יודעים אם הם חידשו את המרשמים האלה. אז אנחנו יכולים לזהות חולים שלוקחים איזושהי תרופה, לא כנגד סרטן, ולראות האם היא משפרת את המצב שלהם. והדבר המדהים שראינו בניסוי הזה, אתם רואים אותו כאן בגרף מולכם, אנחנו מסתכלים עכשיו על חולי סרטן שלקחו מטפורמין, שזו תרופה מאוד מאוד נפוצה נגד סוכרת, ואנחנו משווים את השרידות שלהם לאורך זמן לחולי סרטן שלקחו תרופות אחרות נגד סוכרת. זאת אומרת, הניסוי הזה לוקח חולי סרטן עם סוכרת, חלקם לוקחים את התרופה מטפורמין,
חלקם לוקחים תרופות אנטי-סוכרתיות אחרות. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו בעצם מסתכלים פה על גרף השרידות שלהם. ככל שחולף הזמן, זה מספר החודשים שחלפו מאז ההבחנה. ככל שחולף הזמן, אנחנו מאבדים לצערנו חולים, אבל אתם רואים שקצב התמותה אצל חולי סרטן עם סוכרת, שלוקחים את התרופה שאיננה מטפורמין, הוא הרבה יותר גבוה מקצב התרופה של חולי סרטן שלוקחים מטפורמין. אתם רואים כאן ניסוי רטרוספקטיבי, אנחנו לא עשינו את הניסוי הזה מראש, אנחנו חופרים בנתונים, והנתונים האלה מייצרים לנו היפותזה, הם מייצרים לנו את ההיפותזה שהתרופה הספציפית הזאת מועילה כנגד סרטן. עכשיו כמובן שמיד אנחנו צריכים להתחיל לשאול שאלות, האם זה ההבדל היחיד בין החולים? אולי החולים פה הם חולים עם סרטן יותר קשה? אולי החולים פה הם חולים עם סוכרת יותר קשה? מה שנפלא בניתוח הנתונים, הוא שהוא מאפשר לנו לבנות קבוצות שבודקות את כל ההיפותזות האלה שלנו, עוד לפני שהלכנו למעבדה, ועוד לפני שהתחלנו לתת תרופה כלשהי לחולים. בעצם הניסוי הזה משקף paradigm shift, שינוי פרדיגמה בסיסי שמתרחש גם בעולם הביולוגיה וגם בעולם הרפואה. שינוי הפרדיגמה הזה אומר, אם פעם התחלת מהשערה, תכננת ניסוי שנועד לבחון את ההשערה, ומשם השגת מסקנות, הפרדיגמה החדשה אומרת, קודם כל, לך לנתונים. ההשערה היחידה שאתה רשאי בצורה הגונה להעלות לפני שהתחלת את העבודה, היא שכדאי לבדוק את הנתונים. אתם רואים, במקרה הזה הנתונים סיפקו לנו השערה. כמובן שהנתונים יכולים לתת לנו גם השערות שגויות, ומה שאנחנו צריכים לעשות הוא לבחון את ההשערות האלה גם בכלים חישוביים, ואחר כך גם בכלים ניסויים. כמובן שלפני שנעשה ניסוי קליני מסודר, אי אפשר להגיע למסקנות חד משמעיות, אבל אני יכול להגיד לכם שהניתוח הזה, דרך אגב, אנחנו לא היחידים שעשו אותו, עוד אנשים, פחות או יותר באותו זמן, הסתכלו על נתונים, רכבי היקף, מחולים שונים, והגיעו למסקנה של המטפורמים, יכול להיות אפקט מטיב, בהרבה סוגים של סרטן. אנחנו המשכנו לנתח את הנתונים האלה, וראינו בלא מעט דרכים שבהם ניתחנו אותם, אפילו כשאנחנו משווים חולי סוכרת שלוקחים את פורמין, לאנשים שאין להם סוכרת בכלל, עדיין השרידות של אנשים שלקחו את פורמין טובה יותר. וזה למרות העובדה שבדרך כלל אנשים עם סוכרת, השרידות שלהם בסרטן דווקא טובה פחות. אפשר שאלה קטנה? כן. אני מבין שהניסוי הזה הוא רטרוספקטיבי, ושאתם לא מלכתחילה עמדתם ניסוי שבודק את ההשפעה של מטפורמין, אלא זה יצא בעצם מתוך הדאטה. אבל עדיין, מי העלה את ההיפותזה שיש את ההשפעה של המטפורמין? האם אדם חשב, וואי, בוא נבדוק רגע את המטפורמין ואיך הוא בקפלן מאייר, או שבאמת המחשב בדק את כל הקומבינציות של האפשרויות, ואני מניח שיש בעצם מיליונים בהם, זה לא רק כן תרופה כזאת, לא תרופה כזאת, אלא גם הצלבות עם גיל ומין ואלף ואחד דברים אחרים. אז האם המחשב מלכתחילה הוא זה ששואל ומעלה לאוויר מיליוני היפותזות תיאורטיות, ואחר כך אחת אחת הולך ועושה להם ולידציה או סותר אותם? שאלה נהדרת. ויש לה תשובה אחת שאני אתן לך, ותשובה אחת שהייתי רוצה לתת לך. בוא נתחיל מהתשובה שהייתי רוצה לתת לך. אתה רוצה להגיד שכן. בדיוק. הדרך הנכונה לתמוך בטיעון שלי היא לספר שלקחנו את כל התיקים הרפואיים מקופת חולים, מיליוני חולים, כתבנו אלגוריתם שחיפש איזשהו מאפיין שמפריד בין חולים שלקחו את המאפיין הזה לחולים שלא לקחו את המאפיין הזה, והוא רואה הבדל. מבחינה בלי להגיד מה המאפיין. נכון, חיפוש עיוור.
כן. מבחינה חישובית הדבר הזה הוא אפשרי. ונמצא איתנו פה פרופסור רון אונגר, שעשה דברים כאלה על דאטאבייסים אחרים, למשל בדיקות על, על מחלות אצל אוכלוסיות גדולות של אנשי קבע וכן הלאה. הדבר הזה הוא אפשרי. לצערי, המקרה שלנו הוא טיפה פחות סקסי. אנחנו התחלנו מזה שאנדוקרינולוגים אמרו לנו שהם חושבים שתרופות אנטי-סכרתיות יכולות להועיל בסרטן, הם לא ידעו איזה. ולכן החיפוש שלנו היה קצת פחות עיוור. התחלנו מתרופות אנטי-סכרתיות, ושם הנתונים פשוט קפצו. אבל דווקא התשובה הזאת, שהיא לא בדיוק מה שרצינו לתת, היא מראה את המהלך, כן? פעם היית מתחיל מהיפותזה, היום ההיפותזה הרבה יותר כללית, זה, מה, זה כבר לא היום, זה עבודה שעשינו לפני שנים, ואנחנו מתקדמים למצב שבו אתה אומר, הנה הנתונים, תמצא לי הבחנות. כמובן שחיפוש כזה, חיפוש שהוא לא מוכוון, יכול לתת לנו הרבה תשובות שגויות, אבל גם ניסויים יכולים לתת לנו תשובות שגויות, ואנחנו צריכים לבנות בקרות, קונטרולות, כדי לראות שלא טעינו. אני יכול להתפרץ עם שאלה? עושים רק את האפוי עם השירות האנשים? גם כן, עושים פה את הגלרה. גם נציג את עצמנו, אני לא יודע אם רונן, אם משתתפים בקורס, יודעים שאנחנו מצלמים פה עכשיו תוכנית טלוויזיה במקביל, שעוסקת בביג דאטה. אני מבין שכולם כאן רופאים, נכון? כמעט כולם, כן. כמעט כולם. כשאני מדבר עם ינאי, הוא מאוד נרגש ומאוד נחרץ ומאוד ברור לו שלשם הרפואה הולכת, שבסופו של דבר אין בכלל אשליה ואין בכלל ספק בעובדה ש... תוך כמה זמן? 5 דקות. זה כבר קרה, מה זאת אומרת תוך כמה זמן? זה כבר קרה. שאת התשובות, שאת ההבחנות יספקו מחשבים. כן. כמעט לכל מחלה. כן. יש כאן מישהו בקהל שמטיל בכך ספק? תפתחו מיקרופונים. אני מתנדב לענות. רק תציג את עצמך, גיא. אני גיא זהבי, רופא מרדים בתל השומר. השתתפתי בתוכנית בבר אילן לפני כמה שנים של גנומיקה וחישוביות רפואית לרופאים. והתשובה בתור רופא היא מורכבת, כי אתה לא רוצה להאמין שאלגוריתם יכול לעשות את העבודה שאתה עושה. מצד שני, אני היום עם שני קובעים. אני היום עובד בחברה שמפתחת אלגוריתמים חכמים לקידום הרפואה ופרויקטים מהסוג הזה. אני חושב שתהיה סינרגיה. אני חושב שזה מה שהרבה אנשים מדברים עליו. אז אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מה לדעתכם מחשב אף פעם לא ידע לעשות? אלגוריתם אף פעם לא ידע לעשות בעניין הזה של הבחנה? הוא יורשה לי. כן. אז אני דוד, אני רופא רפואה דחופה וטיפול נמרץ משערי צדק. מלבד ההבחנה, מקצוע הרפואה מורכב מהרבה מאוד גורמים. ביניהם גורמים אנושיים כמו אמפתיה וסימפתיה. להגיע להבחנה זה בעצם לא שחור לבן. זה בעצם הרבה מאוד דברים שמחשב לא יכול בעצם להבין מעצמו. המחשב יכול לספק לנו נתונים נוספים שאיתם אנחנו בעצם בונים את התמונה הכוללת, שאיתה בעצם אנחנו בונים את התיק של ההבחנה והטיפול שבעצם אנחנו רוצים לתת למטופל. מה הוא לא יוכל למצוא? למה אתם מתכוון באמפתיה שם? מה הקשר שלה לסיפור? ההבחנה בעצם דורשת מאיתנו להבין את המטופל. מעט מאוד רופאים מסכימים לתת בעצם טיפול מרחוק. אנחנו צריכים לראות את המטופל, כי האמפתיה שאנחנו רוכשים כלפיו, נותנת לנו בעצם אלמנטים נוספים בהבחנה. דוד, אתה אומר שהאמפתיה עוזרת לנו להבין את ההבחנה, או עוזרת לטיפול? עוזרת לבנות תמונה כוללת. זאת אומרת, התפקיד של הרופא הוא להכניס את האלמנט האנושי בתיווך
הידע והניתוח של הנתונים שאותו עדיף לעשות על ידי מחשב. בהחלט. תגידו, שאלה קטנה, אתם, ינאי, אתה משתף מסך, אתם מצליחים לראות את כולנו, ככה עם הכבורת של האנשים או רק קצת? את מי שהמצלמה שלו פה פתוחה אנחנו רואים. אוקיי. אני יכול להצטרף רגע לתשובה, לשאלה. תציג את עצמך. אני עידן, אני מתמחה בכירורגיה פלסטית בית החולים מאיר, ואני כרגע, בשבועיים הראשונים שלי לקורס לגנומיקה וביואינפורמטיקה. אז מבחינת ידע אין לי כל כך הרבה מה לתרום, אבל בכל מקרה לשאלה, לפי דעתי, אני חושב שמכונה או מחשב לא יכולים לקחת אחריות אם המחשב טועה. אם המכונה טועה, היא לא יכולה לקחת אחריות על כך. כלומר, אם אני משלב את כל התשובות שנאמרו פה, אז כן, זה הולך להיות משהו סינרגטי שבו המכונה נותנת מספר אפשרויות, אפילו אפשרות אחת, אפשר להגיד. בסופו של דבר, מי שיצטרך לחתום על זה ולהתחיל את סכמת הטיפול, זה בן אדם. אז יכול להיות שזה יהיה, לא יקראו לזה רופא, יקראו לזה טכנאי דיאגנוזה, אני לא יודע. ברור שהמקצועות שלנו השתנו בלא היכר בהמשך, וכבר עכשיו זה קורה נכון, והגדרת התפקיד תשתנה. בכל מקרה אני חושב שכן נצטרך להכניס פקטור אנושי בסכמת הטיפול, כולל אמפתיה ושיח ואפילו מגע אנושי, שיש הוכחות מדעיות, נוירו-אנדוקריניות שזה עובד, אבל כן, אנחנו כן נשתנה, ואם אנחנו לא נשתנה אז מישהו אחר יחליף אותנו. לא מכונה, אבל מישהו אחר שיחתום בסופו של דבר על סכמת הטיפול. אני חושב שאפשר, אנחנו בהסתכלות כזאת לאורך השנים רואים שאם בהתחלה היה פחד של רופאים, שבאמת כמו שעידן עכשיו אמר, יש סיכוי שה-AI, נקרא לזה הבינה המלאכותית, תחליף את הרופא, היום מחלחלת דווקא ההבנה ההפוכה אצל אלה שלא מתחברים לנושא ה-AI, ההבנה שלהם זה שרופאים שכן לומדים את ה-AI הזה ומשתמשים ב-AI, הם יחליפו את הרופאים שלא משתמשים ב-AI. זאת אומרת שבמילים אחרות, כן, הבינה המלאכותית בסופו של דבר תחליף את הרופאים, אבל היא תעשה את זה דרך רופאים אחרים שהם פשוט מודרניים יותר. שהם מומחים בתיווך של בינה מלאכותית? כן, יהיה וקטור אנושי שיתווך בין הבינה המלאכותית לפרקטיקה בשטח, כן. אני רוצה להגיד משהו. וזה אגב קורה. סליחה, לנושא של הרגש. פשוט אני מאוד מחכה ליום שבו בינה מלאכותית תחליף את כל ההתעסקות שלי עם המחשב. היום כשאתה מגיע למרפאה של רופא, רוב הזמן הוא עסוק בלתעד, לקרוא את התיק הרפואי שלך, להסתכל על המסך, לעשות עבודת ניירת, והאוטופיה מבחינתי זה בוא תן לאלגוריתם לטפל בזה ותשאיר את הרגש שלי. תן לי להיות עם המטופל, שהמחשב יהיה בצד. כולם מעניינים סביבך, מי שהמצלמה שלו פתוחה, כן. גיא, מה זה אומר? זה אומר שאתה, אני רוצה לחשוב על הכשרה של רופא. כן. אני חושב יותר, אתה יודע, כמורה, אני רוצה באוניברסיטה, אני חושב יותר על הכשרה של מדענים. אבל זה נכון על ההכשרה של רופאים. בהכשרה של מדענים, אני חושב שצריך יותר ויותר מדעי המחשב. אבל נשמע שאתה אומר שבעיניך ההכשרה האידיאלית של רופא לא צריכה להשתנות הרבה. הוא צריך שהכלים החישוביים ייקחו ממנו עבודה, והוא יתעסק עם דברים אחרים. להבדיל ממדען בעיניי שצריך היום להבין טוב גם דאטה וגם אלגוריתמיקה. תראה, אני חושב שמשהו בהכשרה של הרופאים, צריך להכיר את הכלים שאתה משתמש בהם, כמו שאני משתמש בסטטוסקופ כדי להקשיב ללב של המטופל, או מכשיר שמודד לחץ דם וכו', אז אני צריך להכיר את הכלים האלה. אבל זה לא אומר שאני צריך לדעת לבנות בעצמי מכשיר שמודד לחץ דם.
אני צריך להכיר את המכשיר ולדעת מה המגבלות שלו. אני חושב שזה חסר מאוד גדול היום בהכשרה של רופאים. אני חושב שמאוד חשוב להכיר את הכלים ואת האלגוריתמים. מצד שני, ברגע שהאלגוריתמים יהיו מספיק טובים ומספיק אמינים, אז אני חושב שהרופא גם זה מקצוע מאוד שולייתי, והרבה ממנו זה החוויות שלך, והחוויות שלך עם המטופלים. וזה מה שהייתי רוצה שהבינה המלאכותית תשאיר לנו את המקום לעבוד עם הרגש, כרגע לפחות. לא יודע מה יהיה בעתיד. מה זאת אומרת? כל דבר שהוא שיטתי, גם אמר משהו יפה, הוא אמר שרפואה היא מקצוע שולייתי. זאת אומרת, יש משהו שאתה לומד דרך אימון. אתה יודע איך אנחנו קוראים בשפה הטכנית ליצור מערכת שמנבא משהו חישובי? אנחנו קוראים לזה אימון, לאמן את המערכת. אז מה שמלמדים רופאים על ידי אימון, אם הם באמת לומדים משהו על ידי אימון, אני מניח שאפשר יהיה בסוף לאמן גם אלגוריתם כדי שיעשה את אותו דבר, או לפחות שייתן output דומה. יש כמה תחומים, אני לא רוצה להיכנס לפילוסופיה של העניין וגם הבחינה המדיקו-לגלית, אבל יש איזה עוד איזה אישו קטן, שברגע שהאלגוריתם יתאמן מספיק, יהיה לו במאגר מספיק מקרים, אני לא, עוד פעם, אין לי הרבה ידע, אבל ברגע שהאלגוריתם יהיה מאומן מספיק, המכונה תהיה מאומנת מספיק, ותהיה לה אלגוריתם, שנגיד הבן אדם יגיע ויעבור איזה סריקת נתונים מדויקת, וכבר עוד שהוא נכנס למיון, יש לנו דיאגנוזה מוצעת, פרילמינרי דיאגנוזיס, באיזשהו שלב... כמו שהיה במסע בין כוכבים. כן, נכון, מיטה כזאת שתאבחן. אז מתישהו, באיזשהו שלב, כמו כל דבר שאתה לא משתמש בו, הוא נהיה אטרופי, מתישהו באיזשהו שלב, וזה רק עניין של זמן, כי הטבע האנושי הוא עצלני, אז אנחנו נתבסס על זה, ובעצם הרופאים יעברו ניוון מחשבתי או עצלנות אינטלקטואלית, ויהיה התבססות על מכונה. טוב או לא טוב, אני חושב שלא כל כך, אבל אי אפשר לדעת באמת. אני דווקא לא מסכימה עם העמדה הזאת. מאוד אהבתי... שרון, תגידי את עצמך. היי, אני שרון, אני פנימאית ברמב"ם, בוגרת של לפני שנתיים, אני חושבת, או שלוש. אני רציתי להגיד שאני חושבת ש... דווקא הכלי הזה של AI, כאילו בהיבט הזה, לא חייב לגרום לעצלות ויכול לנצל. מאוד אהבתי את הדוגמה שרונן נתן פעם על איך עובד האלגוריתם של גוגל, שלומד מהחיפושים מה אנשים מחפשים, מה אנשים רוצים לדעת. ואני חושבת שלשלב את הכלי הזה בעבודה שלנו, להפיק את ה... כאילו, להסתמך גם על הידע של הקולגות, בעצם בלי לדבר איתם, נכון. זה יכול להיות. זאת אומרת, זה לא להתעצל לקבל החלטה, או לחשוב או להבין, אבל כשנאספים מספיק נתונים, שנאספים על בסיס החלטות, שגם הקולגות שלי קיבלו, אני כשאני מקבלת החלטה, יכולה לקבל דרך איזושהי מערכת כזאת, היא החלטה שהיא יותר מושכלת, והחלטה שהיא נשענת על מה שחוכמת ההמונים, של הקולגות המקצועיים שלי, ויכול לשפר בעצם את העבודה שלי, אז אני... נכון. לא רואה איך זה לוקח אותי לעצלות מחשבתית. יעל, נכון. אני מאוד מסכימה. מה, את רוצה להגיד משהו, דניאלה? אני רציתי להגיד משהו קטן. רגע, איתן. נשמע רגע דניאלה שלא דיברה עד עכשיו? כן. אהלן, אני דניאלה וגם לי יש שני קובעים. אני גם בוגרת ה... הקורס לפני שנתיים לדעתי, אני אמונה עכשיו בלייצר סביבת AI לטיפולי IVF, ואני מעולמות ה-IVF. והפריה חוץ גופית. מה? הפריה חוץ גופית. הפריה חוץ גופית, כן. אנחנו מותפים את זה לצופים, כן, אוקיי. כן, כן, IVF זה הפריה חוץ גופית. וכן, אני רואה את עולמות ה-IVF בתור משהו שהוא מתיישב מעל המערכת הרפואית ומחזק אותה. אם תרצו, כמו קוקפיט במטוס, שיש לכם
טייס יושב מול הרבה מאוד מסכים ומקבל הרבה מאוד מידע ויכול לייצר או לייצר החלטה הרבה יותר מושכלת ונכונה ממה שהיום. היום זה קצת, אנחנו קוראים לזה סוג של גסטימיישן, רואים את זה מאוד מאוד בעולמות ההפריה חוץ גופית. הכל נורא ידני, מאוד מתבסס על העין האנושית והמוח האנושי. אז רמת הטיפול שמגיעים אליה היא באיזשהו שלב, מגיעה לפלטו, כלומר, מערכת כזאת תביא כאילו את הרופא הטוב בעולם לכל מערכת רפואית. אבל אם אני חושב על זה... בסופו של דבר מחזקת. אם אני חושב על זה, בעידן של החוקרים של הרפואה, איזה רופא יעיז לסתור את מה שהמערכת של הבינה המלאכותית תגיד לו שזאת היא ההבחנה הנכונה באירוע מסוים? הרי הדיפולט יהיה להגיד, גם אם המחשב טעה פה, אני לפחות לא מסתכל את עצמי עוד בית החולים בתביעה. אז אני חושבת שזה משהו שיהיה הרבה הרבה יותר חכם, וזה קצת, והעולמות האלה הולכים ומתקרבים, כי מדברים היום על AI שהוא כבר explainability, explainable AI. אז אתה בתור רופא, תקבל את ה... או תראה את ההחלטה, המערכת תציג לך החלטה ותסביר לך למה הגיעה להחלטה הזאת. בסופו של דבר רפואה, ביולוגיה, זה מתבסס על הביולוגיה, הביולוגיה לא משקרת. ואם יסבירו לך למה זה, על מה ההחלטה של המערכת מתבססת, על איזה מערכים ביולוגיים, אין שום סיבה שאתה תגיד היא צודקת, זאת אומרת, אתה תדע להגיד אם היא צודקת או לא צודקת. זאת אומרת, זה לא היה איזשהו ניחוש או בלק בוקס. אני רגע מחזירה את זה לעולמות ההפריה חוץ גופית, ואני אתן דוגמה. אנחנו מסתכלים על עובר, אז יכולה להיות לי מערכת שתגיד, זה עובר טוב וזה עובר רע. אבל אם תגיד, תהיה לי מערכת שתגיד, זה עובר טוב, בגלל שראיתי 1, 2, 3, 4, וזה מתבסס על... רציונל ביולוגי שאני יודעת, זה רק מחזק אותי. אני יכול רגע להצטרף, רון אונגר, אני ראש התוכנית הזאת, והרבה שנים אנחנו מלמדים רופאים את העולמות האלה של הגנומיקה ושל הביג דאטה ואנליזה, ואני בהחלט רואה את השינוי, אבל אני חושב שכיום צריך פשוט להפריד בין הנושאים הרפואיים השונים. אין לי שום ספק שתוך זמן לא ארוך, 5-10 שנים, מחשבים יעשו, יהיו רופאים רנטגנולוגים יותר טובים מרוב הרנטגנולוגים הקיימים. מפני שזה עניין טכני, ויסלחו לי הרנטגנולוגים, זה עניין של התבוננות, של פיקסלים, של הסתכלות בתמונות ותפנות מזה שפעם הייתה תמונה שבה היה צל כזה וצל אחר, ואני חושב שבנושאים כאלה מכונות עושות את זה יותר טוב עם בני אדם, לא מתעיפות וכן הלאה. לעומת זאת, לקחת הבחנה מבן אדם שמגיע באמצע הלילה והוא מבולבל והוא, ואתה צריך לשמוע ממנו ומה חשוב ומה עיקר, זה מחייב יכולות של מחשבים שעדיין לא קיימות אצלנו, ואני לא יודע אם בכלל יהיו קיימות. זאת אומרת, זה כבר חוזר למה שנקרא מבחן טיורינג, האם מחשב יוכל להחליף בן אדם ולחוש ניואנסים בדיבור ולדעת מתי מישהו משקר. כבר, יש תחומים ברפואה שהם כל כך מורכבים שהאינטראקציה האנושית חלק מהסיפור, ואת זה יהיה לנו קשה מאוד להחליף, אבל תחומים של... של, של זיהוי תמונה, של זיהוי מספרים, של, הם הרבה יותר קלים, ואני חושב שבדברים האלה, הפריצת הדרך תהיה הרבה יותר מהירה. בדברים היותר עדינים והרגישים, זה עוד ייקח הרבה זמן אם בכלל. רון, אני רוצה לשאול אותך משהו. אתה הקמת את התוכנית לפני 10 שנים? 11 שנה, כן. 11 שנה. ואני זוכר בימים הראשונים שהתחלנו לדבר על זה, היה סוג של מאבק, עם הממסד הרפואי, על ההכרה בתוכנית, על המקום שלה, היה קומץ של רופאים בתוך הארגונים הרפואיים, שאהב את הרעיון, היו הרבה אנשים שהתייחסו כלפיו בסקפטיות, כשאתה מסתכל על 10 השנים האחרונות, אתה יכול לראות שינוי, לתאר אותו, באיך שהממסד הרפואי מתייחס לביג דאטה, ולחשיבות של הכשרה בתחומים של ביג דאטה? אני חושב שזה ברור שחל שינוי דרמטי. כשהתחלנו את התוכנית, הייתי צריך לרדוף אחרי רופאים בודדים, התחלנו עם 5-6 אנשים, עכשיו יש לנו בחלק מהמחזורים למעלה מ-30, וזה מוגבל גם בגלל היכולות שלנו, כמה אנשים יכולים להצטרף.
ברור שיש יותר מודעות, והצלחה גוררת, גם של התוכנית, אבל גם של התחום כולו, גוררת יותר עניין, ושוב אנשים מצטרפים. ללא ספק יש יותר מודעות, אבל מצד שני זה גם מחייב אותנו, אני חושב, לאחריות, כי אנחנו לא רוצים לעשות, אני לפחות נזהר מ-overselling, אני לא יכול להבטיח לכל רופא שמצטרף, ומיד אחרי זה יהיה לו תשובות לכל השאלות, והוא ידע לרפא כל דבר בגלל שיש לו גישה לדאטה. מפני שזה עדיין לא עד כדי כך מוצלח, אבל ברור לי שהיום זה עוול להכשיר רופאים בלי לכלול בצורה זו או אחרת, גם את החלק הגנומי שפה אנחנו לא כך מדברים עליו, אבל המהפכה ביכולת שלנו לדעת את הגנום של כל אחד ולהבין לאט לאט מה הקשר בין הווריאציות הגנומיות לבין המצב הבריאותי. וגם הנושא של בינה מלאכותית בהקשרים של תיקים רפואיים והדברים האלה, הולכים ונהיים יותר ויותר פופולריים, חייבים לחשוף את הרופאים לפחות שידעו, גם מישהו שלא ישתמש ידע שזה קיים. אז אני חושב שבעניין הזה חלה בעשר שנים האחרונות בהחלט מהפכה, אני מקווה שבארץ לפחות תרמנו קצת למהפכה הזאת, אבל זאת מהפכה עולמית, ואנשים מבינים שהמאגר הזה של הידע חבל לבזבז אותו. צריך, אני כמו שאמרתי, אני חושב שצריך להיזהר להפריז כרגע ביכולתיו זה לא תרופת קסם לכל דבר, אבל זה בהחלט בנושאים מסוימים, חייבים להיות מודעים לאפשרויות וחייבים לנצל אותם איפה שאפשר. אתה יכול אולי לעשות איזשהו סיכום שיערוז את העניין הזה, איך אתה רואה את הרופא תוך 5-10 שנים בעניין הזה ששילוב ברופא בגדדה? אני לא רופא, ואני לא באמת יודע איך נראה סדר יום של רופא. מה אני כן יודע? יש לך מספיק לך אחים רופאים במשפחה. אני כן יודע שבכל תחום שבו אנחנו צריכים לתת תשובות כמותיות, מדידות לשאלות, מחשבים יכולים כבר היום לעשות עבודה יותר טובה מאיתנו. ולכן הרכיב הזה בעבודה של כל אדם, גם אם הוא נהג מונית וגם אם הוא פיזיקאי גרעיני, הרכיב שבו הוא צריך לעשות אינטגרציה על הרבה נתונים ולתת החלטה על סמך הנתונים, חייב להתבסס על מחשב, כי מחשבים עושים את זה הרבה יותר טוב, הרבה יותר מהר, וטועים הרבה פחות. אז אני חושב שכל רכיב בעבודה של רופא שבו הוא צריך לקבל החלטה על נתונים, צריך לעבור כמה שיותר מהר למחשבים. גם מדען, דרך אגב, זה מה שניסינו להראות פה בכל הטיול שלנו במעבדות היום, לתכנן ניסוי בלי להניח למחשב לנתח קודם את כל הנתונים. זה חוסר אחריות. לטפל בחולה בלי להניח למחשב לנתח קודם את כל הנתונים, אני גם לא חושב שזה דבר חכם, בלי לדעת יותר מדי רפואה. אבל הנתונים שאתה מדבר עליהם הם לא הנתונים של החולה עצמו, הם נתונים שנאספו מהרבה חולים אחרים. זאת היא בעצם הנתונים שנאספו מבני אדם. אנחנו מניחים שיש דבר כזה מחלה, למרות שאין בעולם מחלה יש חולים, אז אנחנו מניחים שיש מכנה משותף לכל החולים האלה, ואנחנו מכנים משותפים, אנחנו מחפשים אותם, ומחפשים איך באופן היסטורי הם הגיבו לטיפולים מסוימים. ותמיד המחשב ידע לחתוך יותר טוב לא, מאשר אני עושה. מה פתאום? הוא פשוט ידע לעשות אינטגרציה ליותר נתונים. אתה יודע, המחשבים יכולים רק לעשות סטטיסטיקה על העבר. כשיבוא משהו חדש, הם יוכלו לדמות אותו למשהו אחר. השאלה אם רופא יכול לעשות דברים אחרים. לא, הרופא פשוט מוטה יותר לסט קטן של נתונים שהוא יכול להחזיק בראש. אוקיי. בן, אתה הזכרת שבאמת מדובר בהשוואה לדאטה של חולים אחרים, וזה כמובן מעלה בעיה מאוד גדולה של פרייבסי וסייפטי וכדומה, אבל בואו לא נשכח, הרבה מאוד בני אדם, לשמחתנו, חותמים על כרטיס תרומת איברים, כי הם רוצים לעזור, הם רוצים להשתתף, להציל חיים, ברוב המקרים מדובר במשהו שהם יתרמו אחרי מותם. מה שאנחנו הרבה פעמים מציעים לאנשים בקהילה הזאת, זה תתרמו דאטה. הדאטה שאתם יכולים לתרום לאלגוריתמים גם מציל חיים, ואת זה אתם יכולים לעשות עוד בחייכם. לא צריכים לחכות שתמותו כדי לקצור את האיברים שלכם. תרמו את הדאטה והביאו לריפוי מחלות אחרות בעולם.
אנחנו מבחינתנו... הם תורמים, בוא, רונן, תתחיל לעשות. כבר תרמנו בוויצמן קודם. הם תרמו בעבודה. הרבה דאטה, כן. תודה רבה, חברים. מבחינתנו לפחות, אני לא יודע, אתם עוד ממשיכים פה שה... אני לא יודע אם נשאר, תכננתי לדבר על דברים אחרים שקשורים לפיתוח תרופות, אבל אני חושב שהזמן שלנו עזל, נכון? נצטרך להזמין אותך שוב. כן, אתה יודע שאני אבוא, זה בסדר. תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה לכולם שהשתתפתם. אז תודה, וכמובן הסטודנטים של השנה הזאת עוד יפגשו את המשך הדברים של ינאי בקורס שהוא מעביר בתקופת הלימודים הבאה, אז את ההמשך יבוא. תודה. תודה. תודה, להתראות.